פרק ג' פסוק ה' בטח אל השם בכל ליבך ואל בינתך אל תישען. כאן עוברים לנושא אחר, התחום של ביטחון האדם בהשם. ידוע כמו שכתב הגר"א כמה מקומות, זו הדרגה הגבוהה ביותר בתכלית עבודת השם. אומר הגר"א, בטח אל השם בכל ליבך, היינו שיהיה ליבך שלם במידת הביטחון, ולא במקצת הלב. מידת הביטחון היא באמת מידה גבוהה, והיא הכתר של האמונה. כמו שכתב הרמב"ן בגרת אמונה וביטחון, שכל בעל ביטחון הוא גם בעל אמונה. אבל לא כל בעל אמונה הוא בעל ביטחון. ואומרת, האמונה היא משהו כללי, תיאורטי, שכלי, שבאדם יידע, כמו שכתוב ברמב״ם, בשכל את כל יסודות האמונה. הביטחון הוא יישום של הדבר במציאות, בחיי היום-יום. וזה הדבר היותר קשה. כי האמונה בשכל, כמו שאומר הרב שך, רק טיפשים יכולים לא להאמין. רק טיפשים יכולים לחשוב שכל העולם נהיה לבד, טיפשים. כל אחד מבין שיש בורא לעולם. אבל מידת הביטחון היא ההתנהגות היומיומית של שעה שעה ודקה דקה. וזאת נקודת מבחן מאוד קשה. לכן אומר כאן שלמה המלך, בטח אל השם בכל ליבך, לא בחלק מן הלב. גם אותו אדם שהוא בעל אמונה שדיברנו מקודם, אם תשאל אותו, יש לך ביטחון בהשם, הוא יגיד בטח. הלו כולנו אומרים, בעזרת השם, אם ירצה השם, א' בצל אמונה. אבל בכל אופן, זה קשה לביצוע. איפה נקודות הכשל? שני מצבים. הבוטח האמיתי, כמו שנראה תקב, כמו שכתוב בכל הפסוקים, הבוטח האמיתי בהשם אין לו אף פעם פחד, אין לו חרדות. כמו שדוד המלך אומר, גם קילר בגץ על מוות לא יררע כי אתה עמדי. זה הבוטח האמיתי. הבוטח האמיתי בהשם אין לו אף פעם עצב, הוא אף פעם לא עצוב. מפני שהוא יודע, השם רואי לא יחסר. הבוטח האמיתי הוא לא עצוב, הוא יודע שהקדוש ברוך הוא רואה אותי, פירושו מיטיב לי עכשיו. אלה נקודות כשל. הבוטח האמיתי אין לו דאגה. מה יהיה מחר, מה יהיה היום, בשום מצב. בין אם אלה בעיות אישיות, בעיות פרטיות, בעיות לאומיות, עולמיות, קיומיות, אין לו. כי הוא בוטח בהשם. לכן, זאת מאוד... דרגה מאוד גבוהה, וכאן נקודות הכשל שכל אחד מאיתנו מרגיש. כאן יש לו דאגות, וכאן יש לו פחדים, וכאן יש לו חששות, וכאן... הכל מאיפה זה נובע? זה נובע מחוסר ביטחון אמיתי, זה שהוא אומר כאן. לא במקצת הלב. יש לכל אחד מאיתנו ביטחון. השאלה בכמה אחוזים של הלב. אחוז אחד, 2%, 50%, 60%. מידת הביטחון האמיתי דורשת את הכל. כמו שאומר הפסוק, בני, תנה ליבך לי. קדוש הוא אומר, אני רוצה את הלב שלך. כמו שאמרו חז"ל, רחמנה ליבה בי, את הלב. ושיש לבן אדם את אותו ביטחון בלב, הוא שקט בכל מקרה שהוא. בכל מקרה שהוא. היה כאן בשכונה פעם אחד, גדול לדור, אבי חזקאל אברהמסקי, זכרונו לברכה. צריך לבר הרבה ספרים, 24 ספרים, חזון חזקאל. ולדקנותו, הלב שלו לא עבד כל כך טוב. והחליטו הרופאים שצריכים לשים לו קוצב לב. יש איזה מכשיר חשמלי כזה קטן שמשתלים בלב, שהוא דואג לקצב החשמלי. היום זה דבר ממש פעוט, רופא פשוט עושה את זה. אז זאת הייתה התחלה, זה דבר מאוד מהפכני,
וזה היה קשור ממש בסכנת נפשות. עד לפני כן הוא היה מאוד מוטרד, כן לעשות, לא לעשות, התייעץ עם זה, התייעץ עם זה, התייעץ עם זה, כולו היה מוטרד. הגר בא לבקר אותו, אחד מהידידים בבית חולים שהוא שכב, והוא ראה אותו רגוע מאוד, לומד, ספר, כמו כלום, כמו בן אדם בבית עברה. לא כמו בן אדם שעומד לפני ניתוח של פיקוח נפש, אז זה היה ממש סכנת נפשות, כל הניתוח הזה. אז הוא שאל אותו, רבנו, כל כך ראינו אותך תרוד בשבועות האחרונים, מודאג וחושש ושואל ובודק, עכשיו פתאום אוטוטוט מחר עושים לך את הניתוח ואתה כל כך רגוע ושקט. אז הוא אמר לו, לא הבנת. כל הדאגה שלי והחששות היה מצד פיקוח נפש. יש בתורה מצווה, שמרתם לנפשותיכם. האם מצוות פיקוח נפש זה שאני כן אעשה או שאני לא אעשה? מה אני צריך לעשות? מה רצון השם? האם המצווה של פיקוח נפש דורשת ממני לעשות את הניתוח או שהיא דורשת לא לעשות? הייתי צריך לבדוק את זה על כל אופניו. עכשיו אמר לו, אחרי שקיבלתי את ההחלטה, אין לי גם מה יש לי לדאוג. מה יש לי לחשוש? מה שרצון השם, זה יהיה. ארצה אני אחיה, ארצה אני לא אחיה, מה יש לי לדאוג? מה שיהיה, טוב. אני לא חרדתי לעצמי, אני חרדתי מה רצון השם שאני צריך לעשות, איזה החלטה אני צריך לקבל. בגדרי השולחן ערוך, בגדרי הפיקוח נפש, אז אסור לטעות. אבל אם כבר קיבלתי את החלטה, ממה אני דואג? מה שיהיה, מה שאני לא דואג. הבוטח בשם, כמו שהסביר החזון איש בתחילת הספר אמונה וביטחון, הוא חי בתחושה שמה שיהיה זה יכול להיות רק טוב, לא יכול להיות רע. ממילא אין לו בכלל לא דאגות ולא חששות ולא חרדות ולא כלום בשום מצב שהוא. אנשים בדרגה הזאת, גם במצבים הכי קשים, בין אם זה במלחמות ואפילו בשואה, אפילו בגטאות, לא הרגישו פחד. ולא חרדה ולא חשש. היו תמיד נמצאים בשלוות הנפש ובשמחה. בכל המצבים. כמו שקראתם ודאי, ואולי אפילו שמעתם. זה מה שהוא אומר כאן. בתחל השם בכל ליבך. בדת הביטחון היא אבסולוטית. ואל בינתך אל תישען. שלא תאמר אבטח בהשם, אך אני מחויב להישען. גם על שכלי. זה לעשות. זה מה שכולנו אומרים. בעזרת השם, עם רצי השם. הרב דסלר כותב במכתב מאליהו, שהרבה הרבה אנשים שאומרים, אני אהיה טוב בעזרת השם, אני עושה את זה בעזרת השם. הוא קורא לזה עובדים עבודה זרה בשיתוף. בראשו, ואדם אומר, אני אעשה ככה וככה, בעזרת השם אצליה. ככה הוא כותב, השם יעזור לי, אני עושה, אני אשתמש, הוא יעזור לי. עבודה זרה בשיתוף, כל זה. הוא מאמין בעצמו, בכוחו, בתבונתו, רק הוא צריך עוזר, רק הוא יהיה העוזר שלו. לא, ולא המהלך. מה המהלך? שלא תאמר אבטח בהשם, אך אני מחויב להישען גם על שכלי ולעשות. ויביא לזה רעיות, בפסוקים, אני מכיר כל הפילוסופיה הזאת. אם אין אני לי מי לי, יש על זה, לכל דבר כותב החזון איש, באיגרת בן אדם יכול להביא רעיות ודרשות ומאמרי חז"ל ומדרשים על אפיקורסות הכי גדולה. הכל. לא. שלא תגיד ככה. לכן אמר, אל תישען. לשען זה בן אדם הולך עם מקל, הוא הולך על שתי הרגליים. רק אומרים הוא נשען, אחד נשען על מקל, מצב חמור יותר על הליכון, הוא נשען, אבל הוא הולך על הרגליים. ובן עיקר ההליכה זה לרגליים, הוא נשען גם על מקל, הוא נשען גם על הליכון. אז יגיד בן אדם, בטח הקדוש ברוך הוא, 100%, 90% אני בוטח על השם, אבל 10% אני כאן גם לעשות השתנות אני בעצמי. מה, אני לא אעשה כלום? אלא בטח אל השם בכל ליבך, בכל ליבך. הפירוש, את באדם באמת לא צריך לעשות כלום. נושא ארוך מאוד שנדון אצל כל הראשונים בספר של רבי אברהם בן הרמב״ם, הוא מספק לעובדי השם
מספיק לעובדי השם, עריכו גדולה מאוד בחובת הלוות כמובן. ונראה כאן בהערה, וזה כמו ששמעתי משמו של הגרל, מה שאמרו ראש השנה חביו, לא אבי ידי רבנן מה ישלך על השם יאביך והוא יכלכלך. יש פסוק בספר תהילים. אשלך על השם יאביך, הוא יכלכלך. זרוק עליו את הכל, את כל התיק שלך, והוא כבר ידאג לך. אז כתוב בגמרא שהחכמים, רבונון לא הבינו פשט בפסוק, נו. אמר רבא בר בר חנה, זימנה חדה ואזילנה בעדי אהותיה. הלכתי במדבר, והלך איתי אחד, תאיה, תאיה זה בדווי, הולך מדברות. וכדרינה תונה, והיה לי איזה תיק, איזה מזוודה, איזה תרמיל. ואמר לי, התאיה, שקול יאיבך ושד יהיה גם לי. שמע, איך אני אסחוב את התיק הזה, את המזוודה? אתה רואה, יש לי גמל גדול, זרוק עליו, נו. הוא יכול לסחוב את זה גם. גמל חזק. זה הסיפור. והנה, אי אפשר שלא אביידי רבנן ואותה ידע. אז כתוב בגמרא שלמדו את מידת הביטחון מה התאיה הזה. והבדוי. הפשט. הרבונון בבסמדרש לא ידעו מה זה ביטחון. לא ידעו מה זה מידת הביטחון. אז למדו את זה מהבדוי. מה הפשט? אך העניין שהיה להם ספק במידת הביטחון. אם צריך האדם לעשות בשכלו, ויבטח בשם השם שיעשה הטוב בעיניו. או שאין להישען כלל וכלל על מעשיו ושכלו. חקירה במידת הביטחון. כמו שאמרתי לכם, כל הראשונים דנים בנושא הזה. זאת הייתה השאלה בית המדרש. האם מידת הביטחון היא אבסולוטית, אל תעשה שום דבר, או תעשה ותקווה שהשם יעזור. ואמרו, שוודאי צריך האדם לעשות בשכלו, ולחזור אחר הדבר הצריך, אחריתה גם בשם השם. בטח, ואדם צריך לעשות השתדלות. ללכת, לעשות, לעבוד, ויבטח שהשם שלך לו ברכה. ולכן קשה להם מילת יאהבך. היה לו לכתוב, אשלך על השם צרכיך, והוא יכלכלך. מה זה אשלך על השם יאהבך? המילה הזאת. כיוון שראו, שרב אבר בחנה ודרי אתונה מסע, הוא היה צריך לבקש וליתן דבר מה לתאיה, שיטול אתונה על הגמל. היה כבד, באדם הולך מזוודה בדרך, היה אומר לבדוי הזה, כמה אתה רוצה, כמה שקלים, 10 שקלים, 100 שקלים, בוא, תיקח את זה על הגמל שלך, יהיה לי יותר קל ללכת. ואז אם התאיה הזה היה מסכים, נו, זאת הייתה מחווה, שבדרך כלל התאיה הזה, הבדואי אומר, תעזוב אותי אדוני, אני לא עובד סבלות, אני נוסע עם הגמל שלי, לא רוצה להיות צמוד אליך, מה פתאום? אני לא שירותי חבילות. אם הוא היה בעד כסף, מסכים לעשות את זה, גם אז הוא היה בחור טוב, תאיה טוב. ולא כן היה, אלא התאיה ביקש ממנו ואמר לו, שקול, מה אתה צריך לתן לי? שקול, שד יהיה גם לי. הוא לא ביקש כסף, לא כלום. הוא עוד פנה אליו, רבי, מה אתה הולך כאן סוחב חבילות? שים על הגמל, בוא. הוא עוד פנה אליו. לא ביקש כסף, אפילו לבקש לא היה צריך, אפילו לפתוח את הפה לא צריך. אם כן, אפילו במה שאדם צריך ליתן לחברו בעד הדבר, אם יהיה מן השמיים, אז חברו יבקש ממנו שיעשה לו. אתם שומעים? אם מהשמיים נגזר שרובן יעזור לך. אתה לא צריך לבקש ממנו כלום. הוא יבוא יגיד לך, בוא אני אעזור לך, בוא נמד לך חברותה, בוא אני אעשה אותך, בוא אני אקח אותך, בוא אני אלווה לך, הוא יבוא אליך. כי ככה זה נגזר. נגזר שהוא ייתן לך. אז גם אם אתה לא תבקש בכלל, זה מה שלמדו הרבונון מהסיפור של התאיה. תאיה הוא לא כל כך אוהב יהודים. תאיה הוא בדואי, ידו בכל. הוא לא אוהב לעשות טובות, הנה. ולכן שייך שפיר המילה יאהבך, אשליך על השם יאהבך,
כלומר, אב בדבר שאתה צריך לתן שכר בעד זה. אם יהיה מן השמיים ובקשו ממך לעשות זה, ועוד לא תיתך שלם ועבד. זה המעלה. שרואים שדבר הוא מה שבאו. אני אתן לכם סיפור קטן. אתה כנראה לא יודעים אותו. אתם יודעים, כאן שנים היינו מתפעלים בישיבה כאן, רק מנחה וערבית. הוותיקים זוכרים. בשחרית לא התפללנו, כי לנו ספר תורה. בשבת ודאי לא התפללנו. כל אחד איזה בכנסת, איזה ישיבה שתבוא. אמר אחד בא אליי, בן אדם אחד, כאן בשכונה, הרב מגיד, שהיינו אצלו בקידוש, הוא אומר לי, למה אתם לא מתפעלים? אמרתי לו, מה זה למה? אין לי ספר תורה, אין לי ספסלים, אין לי כלום, אני ירום ועריה. בקושי כמה שולחנות ללמוד, וזהו. אמר לי, אם אני אתן לך את הכל, תתחיל להתפלל? אמרתי לו, איזה שאלה? אמר לי, טוב, תגיש את ההצעה, כמה כסף צריך, ספסלים. ספר תורה אני כבר כותב. אני אתן לכם את הספר. אני כותב עכשיו ספר תורה, מעודר מאוד. אני אתן לכם אותו. יש שאלה. שם הדברים. טוב. התחלנו, תקדם את הדברים. יש תקציב, ישבנו לחפש. ארון, כספת, כאן היום אסור להזיק ספרים בארונות, גונבים, כספת, ככה זה, יש כספת. ומבינו למטה ספסלים, מי שזוכר, שוטים של הברזלים, של הספרים של הברזל, והתחלנו לשים אותם בבור של המים, לא באולם, האולם לא היה גמור בכלל. לא היה אולם, האולם לא היה גמור. איך הוא נגמר, זה סיפור לבד. בסיפור. שמנו בבור של המים, תופפנו, ככה שיוכלו להיכנס 25-30 בחורים, תופו. ועכשיו הזמנו אחרי שהיה את הספסלים, אלה משנות, מטה, הזמנו את הכספת. נו, הספר תורה שלו יהיה מוכן בעוד 8 חודשים. אבל מה שאני יכול, אני עושה, הכספת הוא נותן לי כסף, הזמנתי ספסלים, ואו. וככה, תכננו שנתחיל לפלל, מתי שיביא את הספר, לא יודע מה היה עדיין. לא. אז היה בן אדם מסיע אותי בבוקר מהבית לישיבה, היה בא לקחת אותי. כי לא התפללנו עוד כאן, כמו שאמרתי לכם, אז ככה התפלל לבד ובאים לישיבה. אותו יום מאיזו סיבה הוא לא הגיע, היה כאן מישהו שמסיע אותי, הוא לא הגיע, הלכתי ברגל. וכאן, בחוב החידה, רץ אחריי מישהו, קוראים לו הרב קושיצקי, הוא גר כאן למטה, הוא סופר סתם. הוא עוזק לי, הרב בן פורה, אתה בן פורה, אני יוצא לו, מה קרה, מה קרה, מה? אני רוצה לשאול אותך משהו, אולי אתה צריך ספר תורה במקרה? אמרתי לו, למה אתה שואל? אולי אני אגיד לך, אנחנו במשפחה שלנו כתבנו ספר תורה לפני 40 שנה, של המשפחה. עוד לפני שאני הייתי סופר, הוא סופר, אני מכיר אותו כבר עשרות שנים, את הקושיצקי, אבא שלו, הגבאי של סוחצ'וב. ונתנו אותו לסוחצ'וב, זה המקום שמתפללים במשפחה שלהם, אבא שלו, הגבאי שם. אבל באו אחרי זה הרבה ספרים. כל ספר תורה חדש שמביאים קוראים בו שנה שלמה. אחר כלל, אז רואים אם אין לו טעויות, ככה, ההגה הכי טובה. כל פעם מביאים ספר אחר, ספר אחר, הפסיקו לקרוא בספר שלנו. הסוק הצוק פתחו סניף, ברחוב בר אילן, יש להם סניף לחסידים האלה, קוראים לזה רדומסק, סוק הצוק רדומסק. העברנו את הספר שלנו שם, קראו, התחיל לעבור את ספרים, את ספר, ארון קודש כבר מעלה שם אין מקום, וכבר שנים שלא נגעו בספר שלנו. אז אני מחפש מישהו שיקרא לפעמים בספר שלנו, אתה מוכן, אתה צריך ספר. אמרתי לו, עכשיו אני לא צריך, בעוד 10 דקות אני צריך. אמרתי, למה בעוד 10 דקות? אמרתי לו, תראה, עכשיו 9:50, ב-9 צריך לבוא המנוף עם הארון קודש. זה החברה של הכספות, קבעתי איתם שב-9 הם מביאים את הכספת, עכשיו זה 9:50, הם תביא לי ספר הניף ולשים אותו, אני לא מוכן ללכת אחראי עליו. רק עוד 10 דקות אני מוכן. והוא הולך איתי כאן, ואנחנו רואים כבר המנוף הקדים משום מה, וכבר הכספת הזאת שלמטה תלויה באוויר על הכבל, והם עכשיו מנסים להוריד אותה לבור, לראות לאפס אותה על הדלת הצרה, זה לא הדבר פשוט לשחיל אותה פנימה.
והוא רואה. וככה הכניסו אותה, לקח להם איזה שעה, שעתיים, זו הייתה עבודה מאוד קשה, הלך גלגלים, הכניס את הכספת, למקם אותה, ואותו יום, באותו יום, נסע איתי בצהריים בשתיים, לבר אילן, הביא את הספר תורה שלהם שם, הגבאים, הוא תיאם איתם, ולמחרת כבר היה לנו ספר תורה, כבר התפללנו אותו יום ספר תורה. ואז אמרתי ככה, חשבתי, הבאתי ארון קודש, מי ייתן לי ספר תורה? אנשים לא רוצים לתת ספר תורה, פוחדים על זה. ובית כנסת לא מוכן, אפילו שהוא מפוצץ, מלא ספרים לא רוצים לתת, ככה זה. כל אחד זה, וספר תורה עולה המון כסף. אם יגנבו את זה, בצרת ביטוח. ככה, אני עשיתי לא טובה. אז גם אמרתי, אני אלך, אני אגיד למישהו, בחורים, בעלי תשובה, וצריכים ספר תורה, וצריכים עניין, ילחסכו את הרבים, הרבה תחנונים, הרבה ברכות, אולי יהיה משהו.